הוא מבוסס בעצם על זה שגוף אמור לרפא את עצמו. לפעמים חסרים לו כלים, ומה שנותן לו, המכשיר הזה, נותן לו עזרה כדי לתקן את עצמו, אבל הרעיון הוא שגוף צריך לטפל בעצמו. בדקנו, עשינו הדגמה, לא של כל הנקודות, יש נקודות יד שנייה גם, יש נקודות רגל, זה כרגע לא רלוונטי. אנחנו נלך על יד אחת, ואנחנו נראה אם יש שינוי. מה שאני הייתי רוצה לראות זה סביב 50. רק תעקבו איתי, בסדר? כמה? 45 יש שם? קצת יותר זה כבר איבר אחר, ויש פה איזושהי חולשה יותר, וזה מרידיאן הלב. הנקודה היחידה אצלך שהוא קצת מראה על חולשה של איבר, זה לב. לחיים תודה. לחיים, ושיהיה בהצלחה. איזה מדהים. תראה את הלב. רגע, אני רוצה לעשות. זה לא הגיוני. זה הרוסמוס, זה בדיוק העניין של... אוקיי? זה מאוד מעניין. כי רוס כבר זה ישר ללב. ומה שיפה זה שאין עכשיו את הנפילה של נקודה אחת, כל אחים. אלא הכל מאוזן. זאת אומרת, הכל יושב על בין 60 ל-70. שזה, הלב לפחות, הראה את זה הכי אקוטי, מפני שזה היה הכי נמוך, והוא... יושב על 70, לעומת היין הקודם עם הקריסטל, שהגעת ללב ומאידך ל-90. זאת אומרת, יש הבדל של 10 נקודות בערך שאנחנו רואים, אבל הוא בטח כבר לא ה-60 שהגעת. כאלה. זה בין 60 ל-70, בין 60 ל-70. 65. זה לא עושה מה שעשה ההוא, אין ספק בכלל. ההוא הרביץ מעל ה-80. זה לא הולך שהיה רגיל לנטו. זה לא היה רומות ש... וזה אותם ענבים, זה אותו סוגיה. זה אותו יין בדיוק. זה מאותו בקבוק, אותו מיכל ביום שישי, שהשתמשנו בו ביחד. זה ריח אחר. וזה בקבוק שהרגע פתחתי, זוכר להיות שאמרתי, אולי הזמן שהוא נפתח? זה ארומה אחרת. זה בדיוק אותו דבר שהיה ב-34 יום. נכון. רוב המכשיר הזה נתפס בקונבנציונלי, לא ברפואה הקונבנציונלית. השאלה איפה? באנגליה ובגרמניה רופאים עובדים עם מטפלים שעוסקים באבחונים דרך המכשיר הזה בשיתוף פעולה מלא.